אוקיי, שלום לכולם. היום אני אעשה סרטון על אקססוריז וכל מיני דברים לשיער, ובגלל זה גם שמתי את הפפיון הזה בשיער. טוב, אז מה שאני אתחיל איתו זה באמת הפפיונים לשיער. אוקיי, אז זה הפפיון הראשון שקניתי בבראשית. הנה. ויש לו כזה קליפס, אני מאוד אוהבת את אלה. ככה, נשים בשיער, כמו זה ממש. אבל את זה קניתי באקססוריז, זה אני לא זוכרת איפה, לא משנה. הנה עוד אחד, כזה, שגם רואים כזה דבר, באמת חמוד. אני גם לא יודעת איפה קניתי אותו. את זה קניתי בביוטי קר, דבר ששמים או קליפס או משנה. ועכשיו נעבור לקליפסים. יש לי את הקליפס הראשון, זה גם מביוטי קר, מאוד נורא. הדבר השני זה אני לא יודעת מאיפה קיבלתי אותו מחברה של אמא שלי. זה שאיתו אני משתמשת הכי הרבה, הוא מביוטי קר, יש לי 2 כאלה. ואת זה. שאותו אני שמה מעט, אני לא שמה הרבה. טוב, עכשיו נעבור לקשתות לשיער, ואני אוציא את הפפיון, אני רוצה שתראו איך זה. אוקיי, אז הסרט הראשון זה כזה דבר, גם פפיון, אני אוהבת קשתות עם פפיון. ככה. זה יפה. הקשת הבאה זה זאתי, עם הפרח הזה כאן, אבל לא זה כאן. הוא מביוטי קר, דרך אגב. מאוד יפה. אני אוהבת. הבא זה קיבלתי אותו מחברה שלי, והאמת שהוא מביוטי קר. גם מאוד יפה. מוסיף הרבה. הוא גם מעוצב מאוד יפה. כאן וגם עם הפרח. מאוד יפה. האמת שיש לי מלא מביוטי קר, זה גם מביוטי קר. זה גם מאוד יפה. אני לא שמה אותו הרבה כי הפרח כאילו זה בולט את זה. אני מציעה. גם אלה מביוטי קר, אבל 2 מסבתא שלי, היא אמרה לי שזה מביוטי קר. עכשיו, זה הראשון שאותו אני קניתי, יש לו כל מיני צבעים. יפה. הבא, אותו דבר, בעיקרון, אבל הוא ככה, מצבע פעם, סוער, מוצץ, זה דבר. גם מאוד מאוד יפה ומוסיף. ואת זה שזה קצת יותר גדול. אנחנו נוצאים שלי. שזה כך. צריך לסדר פשוט את השיער, אני סתם עושה את זה. יש גם את זה, יש לי 2 שזה. זה גם מביוטי קר. שמים אותו ככה. ככה שמים אותו, הוא מאוד נוח ומאוד יפה. צריך יותר לצד, אני שם אותו הרבה. ויש את כל אלה, שזה כזה דבר ששמים, אתם יודעים, גם מאוד יפה, והוא מביוטי קר, וגם זה אותו דבר מביוטי קר. עכשיו, הבא, זה צמידים
כל מיני דברים לבגדים שאפשר לשים, טבעות, שרשראות, כל זה. אוקיי, מה שאתם רואים על הידיים שלי זה צמידים, זה נקרא אקססוריז. טוב, אז זה כל הצמידים שיש לי. מלא צמידים אני אוהבת, וזה גם. צמיד יפה, נכון? מאוד יפה. כאן יש לי, זה מהבת מצווה שלי, גם מאוד מאוד יפה. זה דבר. שמים אותו שתי שכבות, כי הוא גדול. גם מאוד מאוד יפה. אני שם אותו גם לפעמים כצמיד כשאפשר, אבל מה להדגים כי זה די מסובב. וגם הגילים, חברים, גם הגילים יש לי אותו, יש לי עוד מלא מאחורה. אז אתם רואים? אפשר להסביר את זה בעיקרון, אבל לא משנה. יש לי גם את השרשרת הזאתי מבראשית, ושני טבעות. אחד זה אני לא יודעת מאיפה היא, אחד זה שאותה אני בכלל לא שמה, סתם, מאחותי. גם שכחתי קליפסים כאלה, זה מביוטי קר, האמת. ותופסנים לו בגדים, כמובן. זה דבר. ומשקפיים, שזה גם אקססוריז, שזה כזה דבר, קניתי אותם בטופ 10, מאוד מאוד יפות, עלות 20 שקל. ויש לי אותם שנשברה לה עם העדשה. אלה גדולות גם. שזה ככה, עם עדשה אחת אמור להיות, זה לא משנה. וזהו בעיקרון, אני מקווה שאהבתם, ותעשו תגובות למטה, תרשמו אם אהבתם ולא אהבתם, וביי. Love you, bye.